את התמרון בתוך הווב בעזרת קול. וזה פתרון לאותו חקלאי בהודו, שיש לו אין לו סמארטפון, אבל יש לו איזשהו פלאפון, לדבר הוא יודע בשפתו, לקרוא הוא לא יודע, לכתוב הוא לא יודע, אבל עדיין מזיקים בשדה יש לו. הוא יכול לקבל אינפורמציה מאוד מאוד רלוונטית. המסר הוא יותר כללי, ואני חושב שזה די בלט היום, אנחנו כל הזמן מסתכלים בזווית של חברה ככה שבעה, שחושבת איך שעשע את עצמה קצת. דובר קצת על הדמוקרטיזציה, על העסק הזה של שאר העולם, ושם גם הבעיות הן יותר קשות, וכדי שהטכנולוגיה תהיה ישימה, צריך לעשות אותה, א', יותר סקיילבל, כי יש שם יותר אנשים, אבל זה רק ככה באיזשהו סדר גודל, אז זה לא נורא. צריך לעשות אותה יותר אפורדבל. זאת אומרת, בסך הכל יש להם פחות הכנסה פנויה לנפש. זה צריך להיות זול. וגם זה צריך להיות יותר accessible, יותר נגיש על ידי המשתמש, לדוגמה, לא יודע קרוא וכתוב, וזה יופעל בוויס. אז למעשה המסקנה הטכנולוגית היא יותר רחבה מהדוגמה הספציפית. אמרתי לכם שזו הרצאה רצינית, אז במקום על פן נדבר על עבודה. מה עושים היום הרבה אנשים בפלאפונים? אז הבחורה יושבים בתחנת הרכבת, מחכים לרכבת, לאוטובוס, בינתיים זה משעמם, אין מה לעשות, מוצאים את הטלפון, מבזבזים כסף. או מצלצלים לאחד החברים, או משתמשים באיזשהו סרוויס שגם הוא עולה כסף. How about שבמקום לבזבז כסף, נחסוך כסף, נרוויח כסף, ואז יש את המושג של crowdsourcing, שההמון עושה עבודה יעילה, והמון שהוא לאו דווקא עובד שלך באותה חברה וכו', אלא אנשים עושים עבודה יעילה, ויש מושג של מובייל סורסינג, שאותה עבודה יעילה היא נעשית בעזרת מובייל, שהרבה פעמים זה במקום שנניח מחכים לרכבת, ובמילא אין מה לעשות, בתוך הרכבת שאין ממילא מה לעשות. איזה עבודה יעילה מביאה או תועלת לאנושות, או תועלת ממשית שאנשים מוכנים לשלם בשבילה. זה יכול להיות תרגום משפה לשפה. הישראלי מסתובב באיטליה, פוגש מישהו, לא מתקשר איתו, משתמשים בסרוויס הזה, ומישהו יושב ומתרגם להם את השיחה, או לקרוא לכאלה שהם visually impaired, קשיי ראייה, לקרוא שלטים, לצלם עם הטלפון משהו הם יכולים, ומישהו יסביר להם מה קורה שם, או לעשות דיגיטיזציה של ספרים שהם כרגע ספרים בחלקים הקשים שה-OCR לא עובד. זאת אומרת, יש שורה שלמה של דברים. אני בטוח שבקהל הזה ב10 דקות יהיה לכם רעיון יותר טוב. איך מביאים תועלת לאנושות בצורה הזאת, איך עושים עבודה בצורה הזאת, איך מביאים תועלת עסקית לחברות בצורה הזאת. נעבור לנושא, ואני מודה ליאנקי מרגלית שהבוקר הזכיר את ג'פורדי, הזכיר את IBM, הזכיר את ג'פורדי. זה סדרי, הקושי של לנצח בג'פורדי, שזה מה שעשה המחשב של IBM, הוא בסדרי גודל יותר קשה בעיה של שח. שח בעיה קלה. יש מספר סופי של מצבים, או אין סופי אחר כך של התפתחויות המשחק, אבל בכל שלב יש מספר סופי של מצבים, ברור מה עושים, כללים ברורים, מאוד קשוח. אז מה ש-IBM עשתה ב-97, לנצח את קספרוב, piece of cake. לנצח בג'פורדי באותו משחק, מי שמכיר אותו, זה מין מלך הטריוויה כזה, אבל זה בכלל לא about אינפורמציה, לדעת את האינפורמציה. בשביל לדעת האינפורמציה יש מנועי חיפוש. יש בינג ויש גוגל. איפה ידידי מקוס? בטח מבסוט שאני מזכיר בינג קודם. אז יש את זה. אבל זה בדרך כלל לא בשביל לקבל אינפורמציה, אלא הצ'לנג' שם הוא להבין את השאלה. ושפה טבעית היא למילים עצמם ולמשפטים אין משמעות, המשמעות האמיתית שלהם, או יש משמעויות מרובות, המשמעות האמיתית היא מעוגנת בניסיון האנושי. והבעיה זה, כן, צריך לדעת בסוף מי היה המלך בשנת 1900 ווואטאבר איפשהו, אבל צריך להבין את השאלה, והשאלות, במי שמכיר את ג'פורדי, זה מלך הטריוויה, אבל שאלות מנוסחות בצורה קשה, מסובכת, וכשאני נכשלתי פעמיים, אבל פעם אחת בגלל זה שלא היה לי את האינפורמציה, אבל פעם שנייה כי השאלה הייתה מורכבת מדי. אז זה צ'לנג' הרבה יותר גדול. האמת ששאלו לפני 5 שנים אנשים, האם אפשר לעשות דבר כזה, ולא היה מומחה רציני, מומחה רציני בשטח הזה, שמבין כמה זה קשה, שיגיד שתוך 5 שנים, ב-2011 זה יהיה אפשרי. היה נראה דבר בלתי אפשרי. למה זה כל כך קשה? אז כמובן יש את האינפורמציה structured, אז אם בדאטאבייס שלי כתוב שאיינשטיין נולד באולם, אז זה יותר קל, ואם יש משפט כמו המשפט שם, אפשר אולי להסיק את זה עוד קצת. זה טיפה יותר מסובך, כי לא כתוב שם מה שאיינשטיין נולד באולם, זה רק בעקיפין, אבל בואו נסתכל על דוגמה למטה, אני אקרא את זה בכוונה. If leadership is in art, then surely Jack Welch has proved himself a master painter
during his tenure at GE. מפה להסיק שג'ק וולש היה CEO של GE, זה, או של לידס GE, זה קשה עד כמעט בלתי אפשרי. להפוך הוא. המסקנה, זאת אומרת, בן אדם שיסתכל על זה עם קצת אינטליגנציה מסיק את המסקנה הזאת, אבל סביר שמחשב לא מתוחכם מדי, הרבה יותר טבעי להסיק את המסקנה שג'ק וולש היה פיינטר. אולי פיינטר ב-GE, אבל היה פיינטר, כי זה מה שכתוב פה. אז זה מבנה משפט שמורכב, ואפילו דברים יותר טריוויאליים, כמו לצלצל לקופאי ולהגיד לקופאי, אם אומרים לו שרוצים 2 כרטיסים לסרט הערב, זה דבר יחסית פשוט להבין שרוצים 2 כרטיסים. אם אומרים, אני רוצה ללכת עם החבר שלי לסרט הערב, תן לי כרטיסים במקום טוב, זה כבר הרבה יותר מסובך להניח שרוצים 2. בקיצור, הבנת שפות טבעיות, וזה מה שצריך כדי לנצח בג'פורדי, זה משימה מאוד מאוד קשה. והקושי נובע, נגיד סתם שאלות, השאלה אומרת, אם אתה עומד ומסתכל על הפרקט, באיזה כיוון אתה מסתכל? זה לאדם, זו שאלה מאוד טריוויאלית, שכדי להסתכל על הפרקט צריך להסתכל למטה, זה מאוד מעוגן לא במשמעות של המילים, אלא בניסיון האנושי, ועוד פעם, כרגע, עד שנגיע לימים שיאנקי מתאר, למחשב אין לו יותר מדי ניסיון אנושי. לכן זו שאלה קשה. השאלה איזה מ4 מדינות האמברגו שאין לארצות הברית יחסים היא הצפונית ביותר. גם זה, לדעת מי המדינות האלה זה קל, להבין ששואלים על הצפונית ביותר זה לא כל כך קל. במקרה הצפונית זה נורס קוריאה, יש שם נורס בזה, אז זו שאלה לא כל כך קשה, אבל אפשר גם למצוא שאלות יותר מסובכות. מה האתגרים בדבר הזה? האתגרים הם, הדומיין הוא מאוד מאוד פתוח, השאלות בג'פורדי הם כמעט על כל נושא, היסטוריה, גיאוגרפיה, ספורט, כל דבר, תרבות וכולי. מדע, השפה היא שפה מסובכת, היא לא שפה טריוויאלית. רוב תושבי ארצות הברית לא מבינים חלק גדול מהשאלות. High precision. High precision זה שתשובה כמו, אם היה שם שאלה על מתעמל שב-1904 זכה במדליה וכולי, והחוכמה היא שהיה לו missing leg, לא היה רגל, והתשובה leg היא לא מספיק טובה. היה צריך להבין שחסר לו רגל ולהגיד leg ולא missing leg, או דברים מהסוג הזה. אז צריכים precision מאוד גדול בתשובה, תשובה שהיא דומה לא מתקבלת. accurate confidence, יש שם העניין שצריכים איזושהי דרגה של ביטחון, כי נענשים על זה הם עונים לא נכון, והי ספיד, יש באזר, צריך מהר ללחוץ על התשובה. אגב, המחשב הזה לא היה מחובר לאינטרנט. כל האינפורמציה הייתה באיזה מחשב אחד, לא נורא קטן, אבל על הבמה. בגדול זה מופיעות השאלות, המחשב עונה, המתחרים עונים, 2 המתחרים שמצולמים פה הם מיליונרים. הם אנשים שזכו בתוכניות האלה ועשו מיליונים בתוכנית. זאת אומרת, זה הקספרובים של השטח הזה. שנושאי הערצה בכל ארצות הברית, והמחשב לא ניצח אותם, אלא הביס אותם. אולי הדבר הכי מעניין, גם בצד הטיפשות של המחשב וגם בצד חוכמתו, היא איזושהי שאלה שנשאלה, אחד המתמודדים עם מסת הבאזר ראשון ענה תשובה שאיננה נכונה. ואז המחשב התנדב לענות את התשובה השנייה, והוא נתן את אותה תשובה בדיוק. עכשיו, מצד אחד זה נראה טמטום מוחלט, כי הבור הכי גדול לא עונה תשובה, בתור בן אדם לא עונה תשובה שכרגע ואמרו שהיא לא נכונה, לא חשוב מה. מצד שני זה יפה במובן שיאנקי הזכיר את הטיורינג טסט, האם אתה יכול להבחין בין בן אדם, וגם קצת דובר פה על הסופר-יומן, האם זה יהיה סופר-יומן. הדוגמה הזאת היא נחמדה, קודם כל לא היה, אסור היה לווטסון לקבל את האינפוט הזה לפי הכללים, אז הוא פשוט לא שמע, להבדיל מהאנשים, הוא לא שמע שאומרים את התשובה, אז בגלל זה הוא חזר עליה, וזה לא היה באלגוריתם שלו, ולא היה באינפוט, זה בסדר. אז זה לא היה כל כך מטופש, אבל הדבר היפה שהתשובה השגויה שהוא נתן, היא בדיוק התשובה השגויה שנתן המומחה הכי טוב במשחק בעולם. זאת אומרת, דווקא את טיורינג טסט זה היה עובר, בגלל זה שזה ענה תשובה כמו בן אדם מומחה גדול בשטח, ולא סופר-יומן, לא יותר טוב ממנו. אז זו דוגמה מעניינת. עכשיו, תראו, להתפרנס מהג'פורדי הזה, שני חבר'ה האלה התפרנסו מזה, הם מיליונרים, IBM צריכה ביליונים, לא מיליונים, לא נתפרנס מזה, צריכים להתפרנס ממשהו אחר. אז מה זה המשהו האחר הזה? יש סדרה כמובן של אפליקציות, ועוד פעם, אולי יש רעיון עוד יותר טוב פה בקהל. אחד זה מין כזה, דוקטור האוס קוראים לזה. הוא שמקבל כל מיני אבידנס ותמיד מצליח לצרף אותם ולגלות מה המחלה, זה פלטפורמה מצוינת לסוג הזה של הדברים. לקחת גם את המידע על החולה ואת כל ההיסטוריה שלו וזה, וכל מיני חולים אחרים וכל מיני מקרים בעבר, ולהעלות היפותזה, בוא נקרא לזה היפותזה, כי תמיד זה באיזשהו confidence level, ולהעלות את ההשערה מה המחלה, ולמעשה אני חושב שהגדולה של הדוקטור האוס הזה,
קוראים לו